עכשיו בחוץ פתאום משתנה, כן. אבל בחג יהיה פשוט מושלם. מו, חג חלב, מושלם. רמת הגולן, הנה המקומות שבהם תראו בדרך כלל חוגגים כפרים, קיבוצים, מושבים, זה חג כזה ששם עושים את זה. רמת הגולן 23 מעלות, עמקי הצפון 26, בחוף ובשפלה 24, במערב הנגב, כל הסביבה של עוטף עזה וכל האזורים האלה, 26.